נוסף מיד פרצה אל פנחס כפיר. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אני כאן באוטו עם דריוש ומתן מהטיקטוק. הגענו לתל אביב, אנחנו בדרך להשקה של איפור. אתן אוהבות איפור? מאוד. תכתבו לי בתגובות אם אתם אוהבים איפור, אם אתם מתאפרים, וגם אם לא, אז כל אחד שיעשה מה שטוב לו. מה המוצר שהם לא יצאו בלעדיו מהבית? או, חכם! רעיון של מתן. שש! שבע! אנחנו שנה מחפשות חניה בתל אביב. שמונה, שבע, שש, שתיים, אחת. מיליליט, רללה. תקשיבו, מה זה הסיוט הזה? כל כך קשה למצוא כאן חניה בתל אביב. מזל שאני לא גרה כאן, למרות שכן בא לי לגור כאן. הנה! או, סוף סוף. אנחנו תקועות באזור הזה כבר שעה. מצאנו חניה. זה הזמן לחגוג, בנות. בדרך ליד, אחרי 100 שנה של נסיעה ופקקים בתל אביב. אנחנו כאן, ושם למעלה זה ההשקה. ייי, הגענו. יואו. הוא איזה ריח טוב. איזה חמור. לקחתי לי אוכל, וזה הנוף שרואים מכאן, את כל תל אביב. אני טוחנת. אני אעשה לך פיס. יאללה. שירת מאכילה אותי. הגענו לחדרה, אנחנו בחוף וילג', מלא חנויות, זה מאוד יפה כאן, הייתי כאן פעם אחת. אני אראה לכם את המזרקה, היא בדיוק עובדת. תראו איזה מהממת היא! זה מקום ענק בטירוף. מרגיש כמו הקניון הגדול. יאללה, מסליחה, נכנסים לחנות. אני אוהבת דברים כאלה. מה אתם אומרים? הייתם לובשים את האפוד הזה? אני הייתי לובשת. הבנות עושות שופינג. וואי, איך אני אוהבת את הסטייל שלך, זה מהמם. יואו! הייתם גם בוחרים את זה? אני רוצה שתרגישי אותי פעם. אוי, זה באמת יפה, זה מזכיר לי טמבלר. בוא נראה אם זה עולה עליי. אוקיי. מודדת ככה, בחנות. מקסים. החולצה נראית אש עלייך, אני הייתי לוקחת את זה. היום הסוד זה ללבוש את הבגדים מעל הבגדים שלך. תראו איך דידי נשרפה, אימאלה, קבלו? זה לא להיות חכם. אימא, ממש, תהיו חכמים בשמש, חברים. לשים קרם הגנה, למרות שכן מרחת קרם הגנה. שמתי מלא, ככה שכבות. כן, פשוט עדיף לא להיות בשמש בשעות הצהריים. זה נכון. לא להיות יותר מדי זמן בשמש. שקעתי. אוי, אגב, לא הראיתי לכם את ה-OOTD שלי, אז זה מה שאני לובשת, החליפה מגונג, יש לי גם כזאת בסגול, הפאוץ' מאדידס, ונעליים מנייק, ושעון מג'י שוק. הנה לוק שהייתי הולכת איתו. מה אתם אומרים? אהבתם? איך יפה כאן! נגיד בובות של נשים תמיד ראיתי, אבל בובות של תינוק? ילדים? זה עוד לא יצא לי לראות. יואו, תראו את המכונה החמודה הזאת! יש כאן מלא בובות! אוהל באמצע שום מקום. זה לא פרחים אמיתיים אפילו. אנחנו בהפסקת צהריים, לקחתי נאגטס, טבעות בצל, וכולן פשוט לקחו המבורגר, עניינים. מה אמרת שזה צ'יפס? נאצ'וס. נאצ'וס בהמבורגר? על דבר כזה עוד לא שמעתי. אבל מגניב, בתיאבון מתוקיות. מוקבנג. תשמעו את הקראנץ'. אור שלנו לא רואה אותנו. אור! אור! הוא לא רואה, הוא אשכרה לא רואה אותנו, אנחנו כאן מחכות לו. אני עושה לו שלום, אור! הנה הוא קלט אותנו, סוף סוף. מסביב. הוא בא להציע לנישואים, חברים, זה הרגע. שלום! עכשיו תקרא ברך. בזמן שאכלתי, אז פגשתי עכשיו צופה מקסימה, איך קוראים לה? שיר. תירשמו לערוץ, תשימו לייק ותפרגנו לך. ותפעילו את ה... כמון. יפה! פגשתי גם את נויה וטייל, אז אם הגעתם עד לכאן תגיבו פיפה! לא, לא, לא! תגיבו
פיצה, פונפון, מה שבא לכם. אוי, איזה חמודות, תודה. חברים, מצאתי את הברץ. את לא יכולה לשבת איתנו מתוקה. הזמנתי את ניקיטה לדייט בלי לשים לב. ניקיטה מתחיל לדבר איתי על כמה זמן אנחנו יוצאים ביחד, ואז אני מסתכלת מה התאריך של היום. אז זה לא היה מתוכנן בכלל. התאריך של היום זה ה-16 באוגוסט. אנחנו התחלנו לצאת, נראה לי ב-17 באוגוסט. יש מטר? או ב-16, משהו כזה. שורה תחתונה, אנחנו יוצאים לדייט. היום או מחר אנחנו חוגגים 6 שנים ביחד. וואי, נכון. כן, רק עכשיו כאילו... הכי מגניב שבשנתיים הראשונות, קבוע היינו בדיידי. כן, זה ממש לא היה בכוונה, לא הזמנתי אותך לדייט בגלל זה. אני רק עכשיו כאילו נפל לי הסימון. סגירת מעגל. לגמרי. איך זה להיות 6 שנים איתי? נחמד. או וואו, איזה תגובה פשוטה. בוא נגיד ככה, לא רע. לא סובל. לא, סובל בטוח, לא? האמת שזה מאוד טוב. רוצה להיפרד מהר. זה כיף ממש, לא. מחכה שהסוף יגיע. אין מצב כזה, לא. הסוף יגיע רק שנזדקן, חס וחלילה, שנחיה לנצח אמן. עד גיל 310. איך זה להיות איתי 6 שנים? מושלם, מדהים. הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים, סבל, הציל, שמישהו יציל אותי סתם. תדמיינו שהיה כאן המבורגר, אני סיימתי אותו. יש כאן צ'יפס, וניקיטה לא סיים את ההמבורגר שלו עדיין. בדרך כלל זה הפוך. בדרך כלל הוא מסיים ראשון את ההמבורגר, ולי לוקח יותר זמן. אבל וואלה, הפעם ניצחתי אותו. אנחנו ביום שאחרי, אני עכשיו הולכת לעשות בדיקת קורונה. אני כבר אסביר לכם למה. שלום. מה קורה? כרגע, מה שכבר נבדק נמצא בפח. אוקיי. זה כרגע קוד שאנחנו, אחת מהן הולכת להיות הבדיקה שלה. זאת פעם ראשונה שאני עושה בדיקת קורונה, כן. אני קצת מדגדג באף. באמת? אם את מרגישה שזה קצת כואב, לקחת את אוויר פנימה. בסדר? אוקיי, סבבה. בבקשה. מה לעשות? היי, מה? זה ממש מדגדג. זהו? חשבתי צריך גם בפה משהו. זה הבדיקה האחרת, אנחנו עושים בדיקה מסוג אנטיגן. אוקיי, וואי. ומספיק מטוס במחיר אחד. היית ממש עדין. תודה רבה. כאילו זה לא כאב, זה ממש דגדג לי. שמעתי פעם שזה כאב להם ממש. זהו, פשוט לחכות. זה היה קצר. טוב חברים, התשובה היא חיובית. אומייגאד, וואו, סתם לא. פס אחד זה אומר שלילי. וואו, טוב, אז חברים, אני שלילית, ייי. זהו, אתה לוקח את זה לעצמך? את רוצה לשמור את זה? אני יכולה לשמור את זה? יכולה לשמור את זה. יא, אני שומרת את זה, הבדיקה הראשונה שלי, למה לא? זאת פעם ראשונה בחיים שלי שאני רוצה להיות שלילית ולא בן אדם חיובי, אבל כן, תהיו חיוביים, רק לא בקורונה. אגב, אחרי איזה 10 שניות זה כבר הייתה תשובה. די כבר, די כבר. תספרי לנו מה יש היום. אני זוכה בחרות ואני זוכה. כן, את מנצחת? אז מה הולך להיות היום? היום הולך להיות לנו צילומים. לייב של סמסונג של 8 שעות? 6 שעות. סבבה. והאחרון שמשאיר את היד מנצח. מאוד פשוט. ויש תוך כדי משימות וזה. טוב, אני מנצחת. טוב, יאללה, אחי, את הניצחון. זה ארוחת בוקר שלנו להיום בהפקה. מה אני אקח? אין לך כנסיים, את לא מלאך. לא, לא רשום שם שלך. אוקיי. אז למה הם קוראים לך אנחל? אנחל? אנחל בונני? הנה אנחל בונני. איפה? הוא לא התחתן? אני לא מוסיפים בקבוצה שלו כזה, אני לא יודע איך עושים, איך עושים היוטיוברים? האמת זה ולוג, אני ליטרלי לא מוסיפה כלום. אני רק עושה קאטים, זהו. קאט. שאלה קשה, בוא נראה אם אתם זוכרים, זה היה ממש לאחרונה. איפה עוד עשיתי כאן צילומים? לאיזה פרסומת? אני אתן לכם רמזים. כאן יש את המסדרון הזה, כאן עשו לי שיער, כאן היה את ההלבשה, כאן היה את החדר של נועה קירר, וכאן היה את האיפור. כאן הופענו על הבמה, היה כאן סט ענק, והתשובה היא טרמינל איקס. כן, הראיתי לכם מה אני לובשת, הפעם זה מה שאני לובשת, בגדים מהבית, לא את הבגדים שנועה הוציאה עם טרמינל. אני עושה עכשיו טאצ'ה.
לפני כל האיפור, ואני סיימתי, תודה רבה. תראה לנו את המקלחת שיש באמצע החדר. הנה המקלחת למקרה שאת רוצה לגמרי. עכשיו בא לי להתקלח, קדימה. זה מים אמיתיים, זה לא בגיעים. וואי. למה אתה בוכה? היא כבר לא רלוונטית. ממש. אם כבר אני. עכשיו נונסטופ עושה טאצ'אפ. ליאור, אתה רגיל לטאצ'אפים? אני? כן. אתה אוהב את זה? טוב, עכשיו עושים לנו תדריך לגבי הצילומים. אמא! הפסקת חשמל! אמא, ל... זמן לשים מיקרופונים. מה שמך? מיכל מצוב. איפה נשים את זה? מאחור? קודם כל תכניסי את זה למעלה. מיקרופון. טוב, אני אראה לכם את המאחורי הקלעים. אז בבקשה, כאן יש לנו את הצלמים, יש לנו כאן כמה מצלמות, וואה, גם למעלה. ומסדרים עכשיו את הסט. זה הולך להיות ארוך, אומייגאד, איזה מטורף. נראה לי שהמצלמה תהיה ככה על המסילה וטיסה. אנחנו הולכים להיות הרבה יוטיוברים. לשים את היד על השולחן נראה לי. נראה לי אני אשים את יד שמאל כי היא היד הכי חלשה שלי. ביד ימין אני אשתמש בה, אם אני אוכל בכלל. יש לנו כאן את הפרומטר שבעצם אומרים כל מה שצריך להגיד, ברוכים הבאים, נה נה נה, הנה אתם רואים זה זז. שחר הולך להיות המנחה שלנו. יאללה, מתחילים, יאללה. איזה התרגשות, כולם כבר ממוקמים במקומות. גם המצלמה. מעניין מי ינצח. עכשיו גם אני. נראה לי אני אפסיד בין הראשונים. היום יום הולדת, היום יום הולדת. וואו, משוגע. מזל טוב. חוגגים בלייב. חברים, מעוגן נראה סופר טעימה, נכון? כן. אסור לכם לאכול אותה. איזה בסה. הנה מאחורי הקלעים, עם מלא. מסתבר שהוא הרים את היד והיה אסור לו להרים שתי ידיים. לא, די, בוא נוותר לו, זה היום הולדת שלו. אני קיבלתי הודעה. זה גם היום הולדת שלי. שבגלל שזה היום הולדת שלו, מה? מסכימה, מסכימה. המשאלה שלי, זה שנהיה כולנו שליליים לנצח. לקורונה, אבל חיובים בלב. זה... ותזכה לשנה עד 120 שנה. כמה בלונים הוא מקבל היום? גם זה, גם זה. עוד שנה. יאללה, הפקה לרקוד. רגע, כולם עושים את הריקוד שלי. מתקשרים אליי. זה לא חוקי. אהלן, מה קורה? מעולה, מה קורה? אצלי הכל מעולה, ככה איך, קודם כל איך מרגיש הרגע אחרי, למרות שככה יצאת באמצע ולא שרדת עד הסוף? וואו, מדהים, אני מרגישה את הרגליים, בגלל שבאמת היה לנו אתגר עם הרגליים. חשבת שתחזיקי עד הסוף? האמת שכן, חשבתי שאני אשאר בין האחרונים, אבל באמת לא שמתי לב ובטעות הרמתי את היד. הייתי צריכה להיות יותר מרוכבת. מי את היית רוצה שיהיה המודח הבא? כי אני ככה שמעתי שיש שם קצת חיים, לא? זהו, יש... כל שמועות או שזה סתם כאילו? לא, האמת שאני ממש בסדר עם כולם, אז ממש לא אכפת לי מי ינצח ומי יפסיד. אני מאחלת לכולם בהצלחה. תודה רבה. תודה, תודה. יש כאן כמה צופות מקסימות. שלום! איך הלייב, מעניין? וואו, וואו. זה יאללה, מעניין מי ינצח, לא אני, זה בטוח. תשמעו לערוץ. תודה. ותראו את הפעמון. טובות. אפשר לראות מכאן את הלייב ומי נשאר. כולנו הודחנו, ייי! בטעות הרמנו יד. זה הכל לאון, זה הכל לאון. אם אתם רוצים את האמת מאחורי הקלעים, זה הכל לאון. זה ממש לא אני, הם לא מרוכזות. האמת שנכון, באמת שלא הייתי מרוכזת. הפסקת פיצות. מכאן יכולנו לראות את כל התגובות שלכם. והנה הם נשארו אחרונים, אנחנו הלוזרים. מישהו כתב הסרטונים הכי טובים של שי. יואו, מחמאה, הרימו לך. אנחנו כמה שעות טובות כאן, אני מרגישה כמו באח הגדול שיש עליי איקס. זהו, אני המודחת, גם אתה, אימא לי, רק הם כאילו נשאר להם בלי איקס. אני רוצה גם להזמין מיכל מצוב בינתיים, מיכל מצוב. בלי מיכל כפיים למיכל, הצלום שלנו. מיכל מעניינים, בואי נגיד פה. מועצת השבט, קבלו אותנו, כולם יושבים. מי יישאר אחרון? מי ינצח? המוזיקה ששמו כל כך דרמטית. הנה!
האתגר זה לקחת את הבנדנה אחד מהשני. אימאלה, הוא קרה! אומייגאד! אומייגאד! מזל טוב! וואו! לא סתם, אתה מקבל כמה שאתה... סיימנו! איך זה לנצח, מור? וואו, וואו, איזה כיף. במה זכית? אופה, תתחדש, מזל טוב. אז שכחתי לסיים את הוולוג, כמה מפתיע, וואו. בכל מקרה היה לי ממש כיף בלייב הזה, אם אתם רוצים לראות אותו אני אשים לכם קישור בתיבת מידע. פינת הדבר הטוב הפעם של שרונה XOXO. הדבר הטוב שקרה לה זה שעכשיו היא במעבר דירה, בשעה טובה, אני כל כך מתרגשת בשבילך, אני יודעת איך זה מרגיש, אני מאחלת לך שיהיה לך מעבר קל, וכדי שאני יודע שהגעתם עד לסוף הוולוג, אז תגיבו בתגובות שמש. אל תשכחו לחייך, אוהבת מלא מלא. ביי, סיימתי לחפור.